ערב טוב לך, אסף מידני, בית הנשיא, מוסד ממלכתי, המוסד המאחד, הופך להיות מוסד פוליטי? לצערי כן. לפני כחודש חשבתי שלא. כי בית המשפטים, כי מוסד הנשיאות החליט להתכתב עם הרפורמה של יריב לוין, עם המתווה של יריב לוין. ואז אני קיבלתי טלפון, הקמנו מרכז הידברות, אמרתי, וואו, אם הבעיות שהביאו את בית המשפט העליון להיות מוסד שהוא מעל המחוקק, מעל הרשות המבצעת, בוא נקים איזשהו מרכז הידברות, לאחות את הקרעים, לייצר איזשהו מצב של שיח. טלפון אישי אליך. טלפון אישי אליי. התחלתי להתכתב עם ניירות. ואני אומר לך, ברדוגו, הייתה בי תקווה. אני אומר לך, לא רק בי. מה זה ניירות? הצעות שלך? הצעות שאתה מקבל תגובות. מנסה לייצר איזושהי פשרה, מתוך ההבנה שלי של משפט חוקתי, מתוך ההבנה שלי של יחסי הגומלין בין בית המשפט אל המערכת הפוליטית. מתוך האמונה שלך שהולכת באמת להיות פשרה? רגע, אנחנו נרחיב על זה תכף בהמשך. מתוך אמונה שתהיה פשרה. ואז בעצם אתה מגלה שבמתווה השני הוא מחריף. הוא בא ואומר, לא, אני עכשיו נכנס בקואליציה, אמרתי, אוקיי, זה סוג של איזו סטרטגיה, שעכשיו יגיע המתווה השלישי. הוא יסיים את הסיפור, והרי בינינו, אני יודע איך לתכנן מצב שבסופו של דבר תהיה פשרה אמיתית, שבסופו של דבר אנחנו נעשה שינוי, וגם שהוא יהיה מאוזן. אז מה, הוא עבד עליך? לצערי כן. הוא עבד עליי, ואני מוצא... נשיא המדינה יצחק בוז'י הרצוג אסף, עבד על פרופסור אסף מידני, להרגשתך. אני מרגיש ככה, אני מאוכזב. בית העם, שהוא עכשיו מכנה אותו בית העם, לדעתי הוא בית חלול, וכרגע אני חושב שהוא גם לא היה באמת פתוח לרווחה. וואו, אני רוצה שנרחיב על זה בהמשך. דוקטור רפי רפאל ביטון, הנשיא ביקש לעשות שלום, שלום בעם, ובפועל מה שאנחנו מקבלים, הוא משיג שלום, איך נגדיר את זה? שלום מסוג אחר? כן, תראה, שלום של פחדנים. אני חושב שצריך כל הזמן, אני כל הזמן שם בקונטקסט את המאבק הזה שהרפורמה מייצגת. המאבק הזה הוא מאבק לשוויון. המטרה העליונה של הרפורמה בסוף זה שהקול של הבחור הצעיר מסדרות והקול של הבחורה הצעירה מרמת השרון יהיו שווים מבחינת הכוח הפוליטי שלהם. אני חושב שמה שהמתווה או ההצעה, אני אפילו לא רואה בזה מתווה, ההצעה של הנשיא הוכיחה... זו המשימה של הרפורמה, שהקול של הילד בדימונה יהיה שווה לקול ברמת אביב, לילד ברמת אביב? המטרה העליונה של הרפורמה היא שוויון. שוויון בכוח הפוליטי. שוויון בכוח הפוליטי של כל הקבוצות. אני חושב שמה שראינו אתמול זה שלא רק שאין שוויון מול מערכת המשפט, לא רק שאין שוויון בכוח הפוליטי, אפילו בבית הנשיא, הקולות של שני חלקי העם לא שווים. ראינו פה מתווה שעשה שלום, אבל שלום של הנשיא עם הנשיא ברק. וואו, הולך להיות לנו פה הרחבה מרתקת. אני רוצה להגיד שעל פי המקורות שלי, שממש התעבו בשעות האחרונות, אני מניח, ואני לא מניח את זה רק עם לכאורה, אני מניח הנחה, שהנשיאה חיות נטלה חלק פעיל בשיחות שבין הנשיא לבין מה שנקרא כותבי המסמך. השיחות בשעות וביום וחצי האחרונים מספרים סיפור שפרופסור רוזנאי מהמרכז הבינתחומי הרצליה הוא איש הקשר שעמד בין בית הנשיא לבין הנשיאה חיות. אלה עובדות שאני מקבל מגורמים רבים שהיו מעורבים בשיחות. אני יכול להניח שמתווה הנשיא, כפי שהוצג אתמול, האותיות והמילים קשורות בקשר ישיר לכתב ידו או למכונת הכתיבה או למחשב, אני לא יודע במה משתמש פרופסור רוזנאי, של פרופסור רוזנאי, הפה שדיבר אתמול היה יצחק הרצוג, היד שכתבה הייתה רוזנאי, היד שנענעה את היד של רוזנאי הייתה אסתר חיות. דוקטור רפאל ביטון, הבמה שלך. אנחנו היום בננסות להבין את העניין. אני חושב שהדבר הכי גרוע שאני יכול לעשות בלנצל את הבמה שלי בשבילו זה לדבר על הדבר הזה בלקרוא לו מתווה. זה לא מתווה, הוא לא שווה שיחה. מתווה העם. זה נון-סטארטר, תראה. הנשיא, בניגוד לראש הממשלה, הוא לא צריך לנהל את המדינה. במקרה הזה, המשפט האמריקאי, you had one job, זה בדיוק חל עליו. הייתה לך משימה אחת,
להביא את הצדדים לחדר ולהגיע למצב שאתה מביא פשרה. שום דבר מזה לא בוצע. למעשה, מה שנקרא בטעות מתווה הוא ה-wish list, הוא הרשימת חלומות של הצד השני. אני יכול להגיד לך, אני מדבר עם הצד השני... אבל איפה השקר הגדול? השקר הוא בזה שכשאני מדבר עם הצד השני כבר הרבה זמן, ואני נתקל בדרישות יותר, דרישות התחלה יותר נמוכות ממה שהנשיא הכניס לסו-קולד פשרה, אני מבין שלא מדובר בשום מתווה. אין כאן שום מתווה, חבל לדבר על זה, זה אוסף מגבלות על נבחרי הציבור באמצעות לא נבחרים. אפשר לסכם את הדבר הזה בדבר אחד, זה פשוט אוסף מגבלות שבאמצעות אנשים, לדוגמה, אפילו פיתורי יועמ"ש. יועמ"ש זה יועץ שמייעץ לממשלה שאפשר להגיע למצב שאי אפשר לעבוד איתו, שהחיים בלתי נסבלים ביחד, כן? אז אפילו זה מצריך ועדה, אישור של ועדה של אנשים לא נבחרים. אז מה לשיטתך ניסה לעשות פה הנשיא? אני חושב שהוא ניסה למנוע קרע, אבל בינו לבין מחנה מסוים, לא קרע בעם. אז מה שאתה אומר, שהוא הציג מצג שווא בנאום שלו. אני חושב... תרחיב, דוד. אני, בתקופה של אובדן ממלכתיות כל כך גדול, אמנע מלהגיד את זה. אז הנה, אני אגיד את זה. מה שהנשיא עשה אתמול, הוא שיקר לעם ישראל. הוא אמר שהוא מציג מתווה העם, שהוא שביל זהב, שמכנס באופן מאוזן את התפיסות השונות. מה שהוא הציג המתווה שלו, זה בכלל לא זה. עכשיו, הוא מודע לזה. הוא יודע שמה שהוא מציג זה לא מתווה מאוזן. ולכן כשהוא אומר שהוא מציג מתווה מאוזן, הוא משקר. אפילו לשיטתו, אני רוצה לשיטתו. תשים לב, יושבים פה שלושה. יש פה גם לסיים. זה אומר עבד עליי, זה אומר הוא משקר. וזה מדבר, חוונה אני אומר, זה בכל אחד, דוקטור רפי ביטון, דוד פורר, כל אחד ושמו, אסף מדני, אתם בעצם אומרים פה שהממלכתיות הזו של בית הנשיא היא פשוט משהו שלא קיים, זה כבר גובר על רובי ריבלין. היא לא מתכתבת אפילו עם הטיעונים שלו, אם אתה הולך לנאום הראשון שלו, בנאום הראשון שלו הוא אמר, יש בעיית גיוון בבית המשפט, חייבים לשנות. איך מגוונים? בא בנאום השני ועושה גישה שהיא שיטה שהיא יותר גרועה מהשיטה היום. אז אם השיטה היום הובילה לחוסר גיוון, איך המשך השיטה בצורה עוד יותר חמורה יביא לגיוון? זאת אומרת, הנשיא... לבוא אחרי מתווה שלישי ולהגיד פתח לדיון? נו באמת, פתח לדיון. דוקטור ביטון, מה אנחנו למדים? מה אתה למד מהתוצאות, מהגרפים האלה שראינו? אני חושב שה... האירוע הזה של הצעת הנשיא כל כך קיצוני שאפילו לא צריך שום סקר. לא צריך סקר, צריך להקשיב לדקה הראשונה ולהבין. צריך להסתכל על העמוד הזה, אגב, עמוד אינטרנט שקצת מוזר לי, מפני שהנשיא באמת המשיך עד הרגע האחרון לדבר עם הצד השני, ואני תוהה כמה זמן לוקח להעמיד אתר אינטרנט כזה עם כל המסמכים המסודרים שיש שם, זה קצת לוקח זמן. אני מקווה שהדבר הזה לא היה מוכן כשדיברו איתנו, דיברו איתנו ועם אחרים. רגע, אז זה רגע להבין את הנקודה הזאת. רגע. דיברו איתכם על מתווה אחר עד יום לפני... תן לי להגיד לך. עד שלוש. תן לי להגיד לך. אין שני אנשים בחודש האחרון שראו מתווה דומה מהנשיא. אין שני אנשים שבאותו יום ישבו עם הנשיא ועם צוותו וראו את אותו מתווה. ואני מדבר על לפי דעתי 60 מתווים או 60 דברים שונים לחלוטין שאני יודע, שרשומים אצלי בפתקים, אוקיי? ולכן, כולל מה שעכשיו אמרת, שלא חשבתי על זה קודם, עד השעות האחרונות, עד 6 בערב, עוד היו החלפות של דיונים ודיבורים. אז... רגע, דוקטור ביטון, אתה היית במסע ומתן בבית הנשיא? אני לא מתראיין אף פעם על פגישות שהייתי או שלא הייתי. כמו אסף מדני, תראה, גם פרופסור אסף מדני, הרבה אנשים דיברו. אני כן יכול להגיד יובל אלבשן. בתקופה הזו, וזה לא סוד, דיברנו עם כל מי שהיה מוכן לדבר, ודיברנו עם הרבה אנשים מהצד השני. באף שלב, לא ראיתי באף פגישה אירוע קיצון כמו ההצעה הזו. מכל המתווים שראית, זה היה המתווה הכי קיצוני? זה לא דומה לשום דבר אחר.